שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו נדגים את המערכת לפרסום אוטומטי בפייסבוק, מערכת עם ה-AI שגם יודעת לכתוב את הפוסטים וגם לפרסם אותם בקבוצות. ונעשה בעצם מעבר כללי על המערכת כדי לראות את האפשרויות הקיימות, פחות או יותר איך זה עובד, ובעצם נוכל להבין את הערך המוסף שהמערכת הזאת יכולה לתת לעסק שלנו. כמו שאנחנו רואים פה, בעצם אנחנו נמצאים בלוח המכוונים, זה הלוח הראשי של המערכת, שבעצם פה אנחנו יכולים לראות את הפרופיל שדרכו אנחנו נפרסם, במקרה הזה זה שירי אטיאס. אנחנו נוכל לראות פה את כל הקבוצות שהיא חברה שהפרופיל הזה בעצם חבר בהם. אנחנו נוכל לראות את הפוסטים המתוזמנים שהיא כרגע עובדת עליהם, נוכל לראות את הפוסטים שפורסמו, את ה-RSS, ביצועי הקמפיין. בעצם פה זה המקום שאנחנו נוכל לראות מה קורה בעצם עם הפרסומים ועם הקמפיינים שלנו. מתחת ללוח המכוונים יש לנו את הקבוצות עצמם, שפה זה בעצם המקום שנכנסת אליו כל הקבוצות שבעצם שירה חברה בהן. הנה אנחנו יכולים לראות פה את כל הקבוצות. מה שאנחנו יכולים לראות אם זו קבוצה פרטית או ציבורית, שם הקבוצה וכמה חברים מונה הקבוצה, ובעצם פה אנחנו יכולים כבר לייצר רשימות של קבוצות שיהיו רלוונטיות לתחום של הפרסום שאותו אנחנו רוצים לפרסם. נגיד דוגמה, אם עכשיו נגיד אני רוצה לפרסם מודעה לצורך העניין פרסום נדל"ן, ואני רוצה לייצר רשימה של נדל"ן, אני אעשה צור רשימה, ופשוט מאוד אני אפתח את החלון הקטן הזה ואני ארשום פה בעצם נדל"ן, ובעצם אני אבחר את כל הקבוצות שקשורות לנדל"ן, וככה אני אייצר לעצמי רשימה של נדל"ן, ובעצם אחר כך אני אוכל לקחת את אותו הרשימה ולפרסם לאותו רשימה בלחיצת כפתור אחת. לדוגמה, נגיד נדל"ן פתח תקווה, עכו. אני יכול גם לחלק את זה לפי אזורים כמובן, אני לא חייב שזה יהיה בעצם מכל הארץ. לצורך העניין אני יכול להחליט נדל"ן מהמרכז וללכת רק על דירות מהמרכז. לצורך העניין אני עושה את הבחירות של הקבוצות שבהם אני רוצה להכניס לרשימה. בסוף אחרי שאני מסיים בעצם את כל הרשימה הארוכה שבה אני בעצם חבר, אני אעשה צור רשימה. אחרי שאני אעשה צור רשימה בעצם תיכנס לי הרשימה לרשימת הקבוצות שלי. כבר מראש הכנתי, אנחנו נלך פה לרשימת הקבוצות, אנחנו נוכל לראות פה מראש, הנה זה הרשימה שעכשיו הכנו אותה, אבל כבר הכנתי מראש רשימות שאני צריך בשביל הפרסומים שלי. כל אחד יעשה את הרשימות שלו לפי התחומים שלו, ויוכל לפרסם אחר כך את הפוסט בקבוצות האלה. זה השלב הזה. יש לנו פה בעצם עוד אפשרות נוספת של אוסף קבוצה באופן ידני. מה שאני אצטרך לעשות פשוט מאוד זה להיכנס פה לרשום את שם הקבוצה. לצורך העניין אני הולך לפייסבוק, אני הולך לקבוצה שבה אני לא חבר, לצורך העניין אני הולך לגרופים, נמתין קצת עד שהמחשב יזוז, אוקיי, והנה יש לנו הורים לילדים מחולון. אז אנחנו יכולים להגיד שאני רוצה להתחבר לקבוצה הזאת, אני יכול לקחת את השם שלה, להכניס אותו פה, את שם הקבוצה, ואז אני אכנס לקבוצה עצמה, אני אקח את הקישור פה למעלה, ואני אוכל להכניס אותו באופן ידני, וככה אני אוכל להכניס אותו גם כן לרשימה שלי. נעשה חיפוש לקבוצה, הורים וילדים מחולון, ואנחנו נוכל לראות פה את הקבוצה. כמובן אתם יכולים גם להצטרף אליה בצורה פיזית מפה, פשוט לעשות
בקשה, ובעצם אחרי שאתם לוחצים את הבקשה, אז המערכת כל כמה זמן תיקח בעצם את הקבוצות שהחדשות שצרפתם ותוסיף אותם פה לרשימה, ותמיד תוכלו להוסיף לרשימות שלכם את הקבוצות האחרונות בעצם שהוספתם. השלב הבא במערכת זה בעצם המדיה שלנו. בעצם פה אתם תוכלו לראות בעצם את כל המדיה שיש לכם, לצורך העניין לפי תיקיות. אתם רואים, יש פה תמונות שמוכנות כבר לפוסטים. לוח המכוונים, זה בעצם המקום שבו אתם תוכלו לראות את מה מתוזמן, ובעצם לראות את מה עתיד לצאת, מה יצא, מה לא יצא. תכף אנחנו נראה את זה. הנה אנחנו רואים שיש פה שתי פוסטים מתוזמנים כבר. אנחנו נמשיך לשלב הבא, שזה בעצם צור פוסט חדש, שזה תכלס הליבה של המערכת. מפה זה רוב העבודה שבעצם תתעסקו בה. אתם בעצם מייצרים את הפוסטים. לצורך העניין אני אביא עכשיו פוסט כמו שאנחנו רגילים לראות, שבעצם מוסיפים תוכן של פוסט פה. אפשר לבחור פוסט עם רקע. אני אקח לצורך העניין פוסט מסוים שאני רוצה לפרסם, אני הכנתי אותו פה בצד, ואני יכול כבר לעשות לו קופי. ואני אעשה לו פה פסט. ובעצם, הנה, יש לנו פה פוסט מוכן. כמובן שפה לקחתי אותו כבר עם הכנה לבינה מלאכותית. אז את שתי אלה אני אמחוק, שזה הבחירה להם, ובעצם מה שיקרה עכשיו בעצם, זה הפוסט שבעצם אני אפרסם בקבוצות, ולאחר מכן אני יכול לבחור פשוט את המדיה. לצורך העניין זה התמונה הזאת, הסתבכתם בחובות, יש לנו פה פוסט שמדבר על חובות ועל הסימנים למצוקה כלכלית, ואנחנו יכולים לעשות כבר את השלב הבא. יש לנו פה עוד שתי אופציות שהן חדשות, שזה בעצם אחד מהן זה הוספת תגובה ראשונה, זאת אומרת לאותו הפוסט, אותו פרופיל יוכל לפרסם תגובה ראשונה על הפוסט בצורה אוטומטית. אם אני אלחץ פה אני יכול להזין את התגובה שאני רוצה להכניס, ובעצם לעשות תגובה מיד לאחר הפוסט, אני יכול גם לתזמן את זה. האופציה השנייה שאנחנו רואים פה זה הבינה המלאכותית, ופה בעצם אנחנו יכולים לראות את האפשרות שבה אנחנו יכולים בעצם לתת לבינה לכתוב לנו את הפוסטים ולייצר פוסטים באופן אוטומט, בלי שבעצם אני צריך לרשום את הפוסט הזה. אז איך זה בדיוק עובד? לצורך העניין אני אעשה פה שוב פסט, כי כבר הכנתי את זה מראש, ובעצם מה יש לי פה בפסט הזה, בהדבקה הזאת? יש לי פה פרומפט קטן שאומר לכתוב פוסט בשפה עברית, שיעביר מסר עם ערך מוסף, תוך מחשבה על כאב הלקוח והפתרון שהוא יקבל אם הוא יפעל בהתאם. ואז הוספתי את הפוסט שהכנתי מראש. עכשיו מה שהמערכת הזאת פשוט תעשה, היא תיקח את הפוסט הזה, ופשוט תכתוב אותו בכל מיני צורות שונות כאלה ואחרות, מה שייתן לכם בעצם את הפוסט שהוא יהיה פוסט מאוד יוניק, ולא פוסט שחוזר על עצמו, לא פוסט משוכפל. יש לזה ערך מוסף מאוד גדול מבחינת האלגוריתם של פייסבוק, שהוא רואה שכאילו המשתמש הזה בעצם פרסם פוסט מיוחד לאותו קבוצה, וככה בעצם תוכלו לזכות גם כן לחשיפה גדולה יותר וכו'. זאת אומרת, זה בעצם שתי האפשרויות בעצם הכלליות, שזה להכניס פוסט קבוע, שבעצם זה יהיה הפוסט והוא ישוכפל בכל הקבוצות. לעומת זאת יש לנו פה את האפשרות להשתמש בבינה המלאכותית. כמובן שיש לנו פה את המוד שלנו, איך אנחנו רוצים שהוא יהיה מצחיק, בחירתי, דוחף וכולי. אני יכול לבחור לצורך העניין מקצועי, ואני אמשיך לשלב הבא אחרי שכמובן בחרתי את התמונה. לצורך העניין אנחנו נלך עכשיו לא על הבינה המלאכותית, אלא נלך על פוסט רגיל. אני אמחוק את מה שיש פה בבינה המלאכותית ואני אשאיר את הפוסט פה למעלה, ואני אעשה הבא. עכשיו זה השלב בעצם שבו אני יכול או לבחור קבוצות באופן ידני, ככה מתוך הקבוצות שקיימות אצלי, או האופציה
מועדפת בעצם זה להשתמש ברשימות קבוצות שמכינים אותם מראש, שמה שראינו מקודם בעצם. והנה אני אלחץ על הרשימות שלי ואני אראה את כל הרשימות שלי פה. לצורך העניין עכשיו לקחתי פוסט של עורך דין מאזור נהריה, אז אני יכול לבחור את הקבוצות של אזור נהריה, והנה אני אראה את כל הקבוצות כבר נכנסו לי פה, ואני יכול לעשות שוב הבא. זה בעצם השלב השלישי, ובעצם פה אני אוכל לראות את התאריך פרסום, אני יכול לתזמן אותו כמובן קדימה, את התאריך ואת השעה. כרגע אנחנו נעשה תזמון לעוד כמה דקות, כדי שנוכל בעצם לראות את הפוסט עולה לאוויר. עכשיו אנחנו בעצם שעה 1:10, אז אנחנו נעשה את זה ל-1:13 דקות, או נעשה 12 דקות אפילו. הופה, ברח לנו. עכשיו השלב הבא בעצם זה כמה זמן המערכת תמתין בין פוסט לפוסט כדי שהיא תפרסם בקבוצות. זאת אומרת, על מנת להימנע מחסימות בפייסבוק, לא רוצים שפייסבוק יחסום את הפרופיל שלנו, אז אנחנו בעצם ניתן לפרופיל סוג של ברקס, אנחנו נגביל אותו בעצם, אנחנו נגיד לו שאנחנו רוצים שהוא יפרסם, אבל לא יפרסם הרבה. לצורך העניין 60 דקות זה אומר כל שעה פוסט, זה אומר בעצם כל 24 שעות ייתן לנו 24 פוסטים, וזה בסדר גמור לפרופיל שהוא עם ותק של לפחות שנה. יש לנו פה אפשרות, בשלב הבא זה פוסט חוזר בעצם, אנחנו יכולים לעשות שבעצם אחרי שהוא יסיים את הרשימה, יחזור שוב על אותו רשימה, וכן הלאה, יחזור ויחזור ויחזור, אלא אם כן אני אוסיף לו פה תאריך סיום, ואז הוא ייעצר, ואם לא אז הוא פשוט לא ייעצר. זה לא חובה, אפשר להשתמש בו מתי שרוצים, וזה הכל בעצם אני עושה הבא. פה אני בעצם רואה את כל הסקירה הכללית שלי, ואני אעשה לו תזמן את הפוסט. בעצם כשתזמנתי את הפוסט, הפוסט עכשיו נכנס בעצם להמתנה כרגע, עד שהוא יגיע לשעה 1:13 דקות, ושם הוא יתחיל ב-12 דקות, כבר עכשיו. בעצם זאת אומרת, כבר עכשיו הפוסט הזה אמור להתחיל לעבוד, ובשביל לראות את זה אני אוכל ללכת ליומן הקמפיינים שלי, וביומן הקמפיינים אני אוכל לראות את הפוסט שהעליתי עכשיו, אני יכול לראות גם פוסטים שהעליתי בעבר, ואני יכול לראות פה גם את המצב שלהם, איפה הם עומדים מבחינת כמות פרסומים. אז הפוסט שעכשיו העלינו, אנחנו רואים שהוא 147 קבוצות בסך הכל ברשימה של הקבוצות שלי, והוא כבר פרסם בקבוצה מספר 1, והוא נמצא בעיבוד. אז אם אני אכנס לפה, אני פשוט אוכל לראות ממש את הסקירה הכללית של הפוסט, ובעצם אני אוכל לראות פה את הפוסט עצמו, אני אוכל לראות את התאריך, את השעה, את ההפרשים בין קבוצה לקבוצה, זמן המתנה, והכלי המקום היותר מעניין זה בעצם הפוסטים שפורסמו או לא פורסמו לצורך העניין. במקרה הזה אנחנו יכולים לראות שבעכו שלנו פרסום בני עכו פורסם בשעה כך וכך, והנה אני יכול לחוץ על הקישור, ממש להגיע לפרסום עצמו ולראות אותו בפייסבוק, לראות את הפוסט שלי, הקישור לדף של הלקוח, ולראות שהכל בסדר בעצם. אני חוזר חזרה, וזה ככה באופן כללי על הפרסום פוסטים בקבוצות. יש לנו את אותו עניין עם ה-RSS, זה אנחנו נדגים בסרטון אחר, איך זה עובד, וזה ככה באופן כללי על המערכת. כמו שאתם רואים פה בעצם כל ההתנהלות הזאת קורית דרך משתמש אחד, שזה שירי אטיאס, אבל כמובן שאפשר להוסיף עוד משתמשים למערכת בעצם, ואז בעצם מכפילים את הכמויות של הפרסומים, במקום שרק משתמש אחד יפרסם פוסט אחד, 20 פוסטים בכל 24 שעות, אז לצורך העניין הוא שתי משתמשים, שכל אחד מהם מפרסם 24 פוסטים ב-24 שעות, ואז בעצם תכפילו את עצמכם. וכן הלאה, 3 משתמשים, 4 משתמשים, 5 משתמשים, 6 וכו'. וככה בעצם תגיעו לכמות פרסומים מאוד מאוד גבוהה בכל יום, בלי לקבל חסימות, בלי לשלם יותר מדי כסף עבור השיווק,
כמו בממומן לצורך העניין, שפה בעצם הכל קורה בצורה אורגנית, בתוך הקבוצות, בתוך הפייסבוק. כל התענוג הזה בעצם אחרי שלחצתי על הפליי, כמו שאתם רואים, העיבוד ימשיך לרוץ, מה שכן אני אצטרך רק להשאיר את המערכת שלי פה פתוחה, וכדי שהיא תוכל לפרסם כמובן, וכל עוד אני בעצם משאיר את המערכת ככה פתוחה, היא תפרסם בלי שאני אעשה שום דבר, אני יכול ללכת לעבוד, לישון, לטייל, פשוט למזער ככה את המסך, ואני יכול לעבור לעניינים האחרים שלי, לצורך העניין, להמשיך לעבוד על המחשב בצורה רגילה, וזה הכל, זה ככה באופן כללי על המערכת. אם יש עוד שאלות או מענות, נשמח אם תשאירו לנו תגובות פה מתחת הסרטון, ואנחנו נשתדל לענות בהתאם.